חסד ואמת נפגשו. צדק ושלום נשקו. אומרת לי, עכשיו, היום אני כבר רוצה לבוא להתחיל את התפקיד. עם דניאלי לא היו צריכים לדבר. דניאלי זה היה לעמוד מהצד, להסתכל עליה, להביט עליה, ולראות את העיניים שלה, את העיניים הטובות שלה. עכשיו, תארו לעצמכם, דניאלי הייתה שוכבת פה ככה, לא רואים אותה, הייתה מתחסה, ופתאום היה לדניאלי, רק מי שהכיר אותה, היה כזה וואו, היה כזה וואו כזה, והיא קופצת ביחד עם העוז, הם משתוללים פה. לא משנה איזה ילד זה היה ומה היה, באמת, היא הייתה עושה הכל, הופכת עולמות, כדי שהילד הזה יחייך בסופו של דבר. נגעה בכל כך הרבה דברים ונגעה אצלי בכל מקום אפשרי. היו יושבים פה, ודניאלי לא ויתרה. היא לא ויתרה עד שכל הילדים, החולים, לא כולם השתתו פה, ולקחו מיקרופונים, והתחילו לשיר, והתחילו לצחוק, והתחילו לחייך, ועל הרצפה, ועל הפופים. אני לא אשכח שיום אחד שמעתי שהם היו פה עד 10 בלילה. אמרתי לה, מה זה עד 10 בלילה? מה זה השעות האלו? היא אומרת, זה היה הכרחי באותו יום שנהיה פה עד 10 בלילה. אחד הילדים הגיע לכאן, זה ילד שמאוד מאוד אוהב את המשטרה. היא שמה לו חלוק, הכינה לו טאג, נכנסה איתו לרכב כזה מאחורה, זה בימבה כזאת קטנה, ורצו לאורך כל המסדרון פה, ופשוט עצרו אנשים על כל מיני דברים לא חוקיים שהם עשו. על אחות שלא החזירה משהו למקום, או... כל מה שהילד היה רוצה, היא הייתה עושה. הכל כדי להעלות לילדים פה חיוך. כל טיפול מחדש היא הייתה מכינה לי שלט עם חד קרן מצויר עליו, וכאילו הייתה רושמת לששל באהבה דניאלי, והייתה מדביקה אותו ליד הלוח של הטיפולים, שכאילו אני יושבת על המיטה, מה שאני אראה זה לא הלוח של הטיפולים, זה יהיה הציור של החד קרן. אתה ממש שוכח שאתה חולה, אתה לא... אתה עכשיו עושה צחוק אם אתה לא חושב על זה בכלל. צדק ושלום נשקו. ממש הייתה זיקית אנושית, כל הזמן הייתה מתאימה את עצמה לגיל. הייתה משתוללת איתו, הייתה מדגדגת אותו, הייתה עושה איתו צחוקים. ותמיד היא אמרה לי, נחום, אתה יכול ללכת להתאוורר קצת. ודניאלי לקחה, היא בעצם השאירה לנו את המקום להילחם על החיים של מעוז, והיא נלחמה שהאחים האחרים יילחמו ביום-יום שלהם בשגרה. ובידוד מגע זה אומר שאף אחד לא יכול להגיע, אף אחד לא יכול להיכנס. אם אתה נכנס, אתה שם את הארגליים, יש חלוק שאתה שם. דניאלי הייתה נכנסת, הייתה רואה שאף אחד לא רואה אותה, הייתה מציצה כאילו דרך התריס, הייתה נכנסת לתוך הזה, הייתה מתחבא מתחת למיטה, ככה שכאילו לעשות שמח כאילו לילדים. היא הייתה פה במחלקה, ובאמת ראית איזה מסירות נפת שיש עליה, וראית באמת שוואלה, הילדה רוצה לעזור. כאילו אני תמיד משוכנע, וזה מה שנותן לי את הכוח קדימה, שגם, למרות שהיא לא פה, היא תמיד פה. כאילו אתה מרגיש אותה, אתה מרגיש שהיא עוזרת והיא שומרת עליך.